אדם שלומד נהיגה, אז הוא לומד, לפני שהוא לומד נהיגה, הוא לומד תיאוריה. לא ניגש ישר לנהוג, אלא הוא לומד תיאוריה, עושה מבחן בתיאוריה, תמרורים. וגם מבנה הרכב, להכיר את הרכב. מסבירים לו על כל חלקי הרכב, על יש לך כל מיני לוח בקרה, מה זה המד של החום, מה זה המד של הדלק. חן על זה הדרך. הוא צריך לדעת שיש מערכות בקרה. הוא צריך לדעת שיש סכנות גם כן. אדם שחסר לו, שאין לו שמן ברקס, זה ירחם השם. אז צריך לדעת לבדוק. צריך לדעת לבקר, מה שנקרא. התורה אומרת, ביקורת תהיה, לא יומתו. למה זה מער בקשר אחר, אבל אם יש ביקורת, ודאי שלא יומתו. מערכת בקרה זה דבר שגורם לאדם לחיות. כי כתוצאה מזה שאני מזהה את הבעיה עוד לפני שהיא מתממשת, אני יכול לקדם את פני הסכנה, אני יכול לדעת איך לפעול. וזה בכל דבר ודבר. זה במכוניות, וזה במטוסים, וזה בחלליות, וזה בספינות, וזה ברכבות. וכל דבר שיש לנו, יש מערכת בקרה. וגם בעירייה יש מבקר, במדינה יש מבקר. תמיד הביקורת היא אמורה לבקר, לבדוק מה לא טוב, מה צריך תיקון, מה טוב וצריך לעשות אותו עוד יותר טוב. על כל פנים רוצים להצליח. מי שרוצה לתת דברים מתחת לשטיח, הוא לא יחזיק ולא ישרוד הרבה זמן. מה שמחזיק את המערכת זה דווקא הביקורת. אני מדבר על ביקורת אמיתית, לא על שקרנים. אני מדבר על אמת, שבאה באמת במטרה לקדם, במטרה כדי להזהיר, להטריע. חבר'ה, יש תקלה, יש בעיה, בואו נטפל בה. גם בבית ספר, יש כאלה שהם יועצים, שהם בודקים, שהם יודעים את המצב של הילד, מה, בו, מזהירים את ההורים, מזהירים את המורים, וכן על זה הדרך. צריך לדעת, רבותיי, כמו שאמרנו, שהיסוד של להחזיק דבר טוב, זה בקרה. אדם שהוא, הוא המטרה, הוא זה שהוא, כל דברים שמסביבו באו לשמש, אותו באו לשמש. הרכבת בשבילך, המטוס בשבילך, הכל בשבילך. אתה מרכז הבריאה, אתה נזר הבריאה. אתה אותו אחד ששם אותך הקדוש ברוך הוא בזה העולם, והביא אותך לכאן בשביל מטרה מסוימת. אין משהו שנעשה ללא מטרה. אין דבר כזה, אין מילה כזאת סתם. המילה סתם זה סתם מילה. אין דבר כזה סתם. יש רופאים מבולבלים, שהם חושבים שהם יודעים הכל, אבל למעשה אינם יודעים הכל. באמת אף אחד לא יודע הכל. אפילו אלה שמתיימרים להבין את הבריאה וכל מיני חוקרים, אם יחקרו עוד מיליון שנה, הם עוד לא יגיעו להתחלה של החוכמה שיש בבריאה. החוכמה שיש בגוף האדם זה פילי פלאות. והרופאים אומרים שהתוספתן שיש בגוף האדם הוא מיותר, אפשר פשוט להוציא אותו ולזרוק אותו. קשקוש בלבוש. יש משהו שהקדוש ברוך הוא ברא לבטלה? אין דבר שנברא בעולם לבטלה. אתם יודעים, יש מישהו, אני מכיר אותו, אחד קוראים לו יום טוב. הוא ביהוד, הוא מכונאי. אז הוא סיפר לי פעם, שכשהוא למד מכונאות, אז היה להם מורה מאוד מאוד בכיר, מומחה גדול. אז הוא אמר להם, תראו, אין מערכת ולו הקטנה ביותר ברכב שהיא מיותרת. הוא אמר, אתן לכם כדוגמה, יש אנשים ששואלים, והרבה שאלו את זה, במפרט במכוניות הישנות, היום פחות שואלים, מי שזוכר את, את הגרוטאות של פעם, את הקונטסה, ומי שזוכר את הטריומפים, מכוניות שהיו נתקעות באמצע דרך, ברוב המקרים מכוניות ישנות ונתקעות, נתקעות על סיבת התחממות. מכוניות היו מתחממות. היית רואה מלא מכוניות בקיץ, אם היה חום כמו שהיום, השם ירחם, היו נשארים כולם בצדי הדרך. היו מתחממות, ואת רואה את כל הדרך, היית רואה מכוניות עם מנועים פתוחים, הוא עושה לו רוח, הוא זה, כן? זה היה בעיה.
אז אחד הבעיות המרכזיות שהיו זה היה הטרמוסטט. הטרמוסטט ברכב פשוט היה ננעל, ומי שיודע איך הטרמוסטט עובד, טרמוסטט שבפנים בתוך הטרמוסטט יש בימיטל. בימיטל זה קפיץ. הקפיץ הזה הוא מתרחב. הוא מתרחב בחום, והוא מתכווץ בקור. מה שקורה זה שבקור הוא למעשה, הוא מתכווץ, אז הוא סוגר את המעבר של המים, ואז הוא נותן למנוע להתחמם. הבימיטל הזה יש לו מידה של חום, יש 90 מעלות, 80 מעלות, כל עוד יש כמו שהוא צריך. אז אם הוא מגיע לחום שצריך, הוא מתרחב בחזרה, ואז נפתח המים. וככה הוא שומר על 90 מעלות, מתקרר, סוגר, מתחמם, פותח, וככה זה עובד. ככה עובדים הטרמוסטטים לפחות פעם. אני לא יודע, היום בכל המערכות המחשוביות, אתה לא יכול לדעת כבר מה הולך שם. היום בן אדם פותח מכסה של אוטו, לא יודע כלום. אז ידעת כל דבר איפה לגעת, יודע, פה יש דיסטרבוט, היום אתה לא יודע כלום, אין מה לגעת. אתה לא מבין כלום. אבל אז ידעת, יש בעיה, אתה יודע איפה לשים את היד. על כל פנים, אמר להם המומחה של המכוניות, אמר להם למכונאים שמתלמדים, אמר להם, תקשיבו טוב. אנשים אומרים, שמע, בשביל מה שמים טרמוסטט באוטו? זרוק את הטרמוסטט, לא צריך טרמוסטט, מה שמו טרמוסטט? ודאי שהוא מיותר. קודם כל זה לא נכון, הוא אומר להם, למה? כי אוטו, רכב, תדעו לכם, רכב שעובד על מנוע קר, זה הורס את המנוע. מנוע לא עובד טוב, שימו לב שאוטו קר הוא לא עובד טוב, הוא אמור להיות חם כדי לנסוע. אוטו שהוא קר הוא לא נוסע טוב, הוא אוכל גם הרבה דלק. אז הוא אמור להגיע למידת החום שלו. אז קודם כל זה לא בריא למנוע, אי אפשר לנסוע בלי טרמוסטט. דבר שני, הוא אומר, עזבו, בואו נאמר שאנחנו לא יודעים שהאוטו צריך לעבוד על חום מסוים, מלמדת חום מסוימת. הוא באמת נגיד, היינו חושבים שיכול לעבוד על מנוע קר. הוא אומר, תעשה חשבון פשוט. קח את יצרנית הרכב סוברו, שבזמנו זה היה, היום זה כבר איפה, אז מי שזוכר בזמנו, זה היה האוטו הכי הרבה על הכביש. סוברו, סוברו, איפה שאתה מסובב את הראש, היית רואה סוברו. אומר, תיקח את היצרנית של סוברו, בוא נאמר שהיא מייצאת 10 מיליון מכוניות בשנה, בסדר? אומר, תעשה חשבון שאפילו טרמוסטט עולה שקל אחד. אם זה היה מיותר, האם יצרנית החברה הייתה זורקת 10 מיליון שקל לפח? הרי 10 מיליון טרמוסטטים זה 10 מיליון שקל, במקרה הטוב. לא נגיד 2 שקל שזה 20 מיליון שקל. נראה לך שסוברו תזרוק 10 מיליון שקל לפח? ודאי שלא. אם הם שמו את זה, בכל זאת, למרות שזה עולה להם שקל לאחד, זה 10 מיליון, סימן שזה חייב להיות. רבותיי, לא מדברים פה על יצרנית סוברו. מדברים פה על הבורא יתברך. הבורא יתברך ברא עולם. ברא עולם מדויק עד להפליא. אין פה, רבותיי, מי שיסתכל על מערכות של גוף האדם, רבותיי, זיוף הכי קל בגוף שלנו. זיוף הכי קל. משהו קטן שלא מסתדר, הבן אדם איננו. אם מסתם אחד מהם, פתח אחד מהם, אין סינכרון בין המערכות, הבן אדם מת. בן אדם מת. כדוריות לבנות, כדוריות אדומות, תראו כמה, שלא נדע, כמה בעיות. ירחם השם. וזה מה שאני אומר לכם תמיד. רבותיי, אדם בריא זה לא טבעי. אדם חולה זה טבעי. רופא חול בשר הוא מפליא לעשות, אתם יודעים, גרסה של הרמב״ם, רופא חולה היא בשר. האדם הוא חולה. המציאות של האדם זה חולי. זה שאתה בריא, זה נס. יש מערכות בקרה במוח שלנו. המוח שלנו יש לו מערכות בקרה, לגוף יש מערכות בקרה, גוף מזהה משהו לא טוב, יש לך כדוריות אדומות שיוצאות לתקוף. יש לך מערכת שהגוף מרגיש משהו לא טוב, החום עולה. חום עולה זה הזעקה של הגוף להגיד משהו לא בסדר, וחום עולה זה התקפה של הגוף גם כן כנגד הפולשים שנכנסו. צריכים לדעת, רבותיי, כל מערכת יש לה בקרה, גם בגוף שלך יש בקרה. שלא לדבר על גוף על בעלי החיים, גוף של בעלי חיים גדולים כמו פילים והיפופוטמים, ואני יודע מה בים, אותם לוויתנים וכן על זה הדרך. מערכות בקרה, רבותיי, זה משהו שהוא מחויב המציאות. אין מציאות של חיים בלי מערכות בקרה. אין דבר כזה. אנחנו נשלחנו לעולם הזה במטרה. בורא עולם לא שם אותנו פה סתם. אדם שיחיה, יגדל, יעבור תלאות, ותלאות החיים, רבותיי, הם תמיד. יש תלאות של ילד קטן, ויש תלאות של נער מתבגר, ויש תלאות של אדם שהתחתן אחרי החתונה, ויש תלאות של אנשים יותר מבוגרים, וכל פעם זה מתבטא במשהו אחר, אבל תלאות הם תלאות. לא ייתכן שכזה יחוסם אותנו פה סתם. מי חושב כך הוא מטורף. מי שחושב כך חלילה, אומר שהקדוש ברוך הוא חלילה חס ושלום, בר מיניין, אפשר להגיד את זה בכלל, שהוא לא יודע מה הוא עושה. אני לא יעשה משהו שאין בו צורך ואין בו תועלת וסתם.
ועוד יותר מזה, ליצור משהו שמסכנים, רוב החיים של האדם ורוחבם עמל ואבן, רוב החיים הם צער, בלגן, בלבולים, להשיג כסף, להשיג זה, להשיג את המסמך הזה והמסמך ההוא. שימו לב איך אנחנו חיים. אני רוצה להרחיב את הדירה, העירייה, לך לשם, תחזור לפה, תלך לחדר הזה, תלך, ירחם השם, פעם הייתי שלא נצטרך אותם. פעם היה, שיהיו בריאים הילדים האלה, יום אחד הבן שלי, אמרתי לאשתי, עד שבאתי כבר לצאת, אני לא זז מהבית, אמרתי לאשתי, יאללה, בואי ניקח אותך סיבוב. נסתי לאוטו, יצאתי רוורס, אבא, תעלה מהר! מה קרה? הזמנתי להם פיצה לפני שיצאתי, אז הבן שלי, הוא כל כך שמח שהזמנתי פיצה, הוא רץ בסלון, וקפץ עם הרגל, עם הרגל נכנס בויטרינה, עשה חור, הרגל שלו בתוך הויטרינה, אני אומר לכם, מי שהיה רואה את זה לא היה מאמין שיש דבר כזה בעולם. אין ניסים כאלה, זה לא להאמין. הויטרינה נהייתה, מי שראה פעם שזה נשבר, זה נהיה כמו, כל אחד נהיה כמו לאב של סכין. אני לא יודע איך הוציא את הרגל משם. אני אומר לכם, בדיוק בחור של הרגל שלו, לא יודע איך הוציא את הרגל, הוא עשה קרע, יחסית למה שהוא עשה קרע, זה בדיחה, הוא היה צריך לקרוע את כל הרגל. כמה דם, לקחתי אותו לבית חולים, נסעתי, רציתי לנסוע עם אשתי, נסעתי לבית חולים בשעה 8:30 בלילה. בוא לחדר הזה, הייתי בטוח שירו אותו ככה, מה זה, כולם קפצו עליי. כאילו, בסדר. בוא לחדר הזה, אמרתי, יופי, מטפלים בנו. טוב, לך לחדר ההוא, בכל חדר זה 40 דקות. לך לחדר ההוא, תעבור לפה, חשבתי שזה פה. לא, עכשיו צריך ללכת לבניין הגדול. שם ללכת, רבותיי, זה ללכת. וללכת, כאילו אתה הולך, ירחם השם איזה גודל. הגעתי לשם, באיזה שעה אתם אומרים שקיבל אותי הרופא? רבותיי, אין אף אחד שם. שני אנשים יושבים בחוץ, אני מסתכל בפנים, אני רואה את הרופא שחופא משחק בטלפון. אני אומר לו, מה? הוא אומר לו, אני גמרתי את המשמרת, אני הולך. 4:00. 4:00. הוא אומר לי, יש פה סטאג'ר, הוא יקבל אתכם. אתם יודעים איך הוא תפר את הבן שלי? גובלן תופרים יותר יפה. אתם לא מאמינים שזה יכול להיות. יצאנו משם ב5:00. אתם לא מבינים, מטורף, מטורף. מה שנעשה בעולם הזה זה עולם מטורף. בירוקרטיה ושיגעון. רבותיי, ימי חיינו בהם 70 שנה, ורוחבם עמל ואבן, וכגז חיש ונעופה. יש לכם הבנה הכי פשוטה בעולם, טיפשית ביותר, שמישהו יזמו אותנו פה בשביל זה? זה נראה לכם מטרה? בדיוק שלא. שמו אותנו פה, רבותיי, למען מטרה נחשפת, שהאדם יבנה את עצמו מבחינה רוחנית. העולם הזה מעבר, כמו שהגדירו חז"ל. העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא. תקן עצמך בפרוסדור, כדי שתיכנס לטרקלין. העולם הזה דומה ליבשה, העולם הבא דומה לים. מי שיכין ביבשה, יאכל בים. העולם הזה דומה לערב שבת, העולם בא לשבת. מי שיתארח בשבת, בערב שבת, הוא יאכל בשבת. לא תארח, מה יאכל? זאת אומרת שיש פה, רבותיי, מערכת מדויקת ומדוקדקת עד להפליא. ובורא עולם נתן לנו תורה, מלשון הוראה. קח ספר הוראות, אדוני, סע לפיו. מה אתה מחפש לך עכשיו, הרפתקאות? ההוא אמר וההוא אמר וזה כתב את זה וזה אמר את זה וזה בלבל את המוח. בוא נה, שמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. הייתה פעם התגלות בעולם. בעולם הייתה התגלות לאיזה עם. ההוא מספר שמוחמד מישהו דיבר איתו. מי היה לידו? לא, הוא לא יכל לקבל אף אחד. זה היה סודי. וההוא גם. הייתה מעמד רבותיי בפני קהל עם ועדה שהשם יתגלה ואומר עשרת הדיברות וכל העולם שמע. ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, שור לא גאה, חמור לא נער. מלאכי השרת פלחו ופסקו מלומר שירה. גלי הים פסקו, הים נהיה פלטה, אין רעש. שלא יגידו ששמעו עוד קול שחלילה יאמרו חלילה יש שתי רשויות. והשם מדבר וכל העולם מזדעזע וחל. ואומות העולם מזדעזעים. שומעים רעש. באו לבלעם, שאלו אותו, תגיד, מה הולך כאן? אולי יבוא מבול. אמר להם השם למבול ישב. אמרו לו, מבול של אש אינו מביא. הוא נשבע שהוא לא יביא, אבל אולי מבול של מים יביא. אמר להם, לא מים ולא אש, שום דבר. אמרו לו, מה זה? אמר להם השם, עוז לעמו ייתן. ברור למה נותן תורה לעמו ישראל. אמרו, לא, השם יברך את עמו בשלום. זאת אומרת, רבותיי, זה מעמד אדיר. אנחנו מתכחשים לאיזה מציאות? אפשר להתכחש למציאות הזו? ודאי שלא. כל יהודי בסתר ליבו יושב בסתר עליון. לכל יהודי בסתר של הלב שלו יושב עליונו של עולם. בשעות קשות זה מתגלה. אהבה! שמע ישראל! מאיפה אתה יודע שמע ישראל? מאיפה אתה יודע שמע ישראל? אתה היית צריך להגיד שמע ישמעאל. מה לך בשמע ישראל?
אפילו יהיה החוק ביותר, הוא יודע שמה ישראל. רבותיי, כל אחד מאיתנו בסדר לבו יודע, ובשביל זה באנו לפה. בשטרת יהודים היום, כל מקום שיש שיעור תורה מגיעים. כולם יודעים, היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך השמיעיני. כולם יודעים שהמקום האמיתי ביותר בעולם זה בית הכנסת, בית המדרש, הכותל המערבי, המקומות הקדושים, זהו זה. אין משהו אחר. כולם יודעים זאת. יום הכיפורים, ראש השנה, גם את זה רוצים לעקור לנו. הם כבר תכננו לפני 3 חודשים שהסגר יהיה בראש השנה ויום כיפור. סתם אתם חושבים? זה מטרה. אנחנו רואים יותר מדי חילונים באים לבית כנסת, לא מתאים לנו. אנחנו נסגור את זה. הם רוצים לאחוז דלתות בתי כנסיות, בתי מדרשות, כמו שעשה אחז? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שכשהגענו לעולם הזה, לפני שבאנו לפה, אנחנו עשינו שבועה. אתם ראיתם טקס השבעה של חיילים? אני נשבע, אני נשבע. זה טקס קטן. אתה עמדת לפני הקדוש ברוך הוא, כי ניחת תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, אומר המדרש. ניחת תכרע כל ברך, זה יום המוות. כולם קוראים לפניו. לא משנה מי, לא משנה מה, מפאי, מפם, מרץ, מי שאתה רוצה, ליברמן גם בסוף ישתחווה. ירצה, לא ירצה, על הפנים ייפול. על פני כל אחד נפל. ירצה, לא ירצה, מי שואל אותו. תשבע כל לשון, זה יום הלידה. לפני שירד אדם לזה, העולם משביעים אותו. תהיה צדיק ולא תהיה רשע, והוא נשבע. כל אחד מאיתנו אומר, אני נשבע. רבותיי, ליברמן נשבע שיהיה צדיק ולא יהיה רשע. בנט נשבע שיהיה צדיק. אבל הוא כל הזמן שקר, גם שם הוא שקר. חרוית, פינוקיו. האף שלו רק לא גודל, לא יודע למה, אבל בסדר, כנראה מקולקל לו שם המערכת של הקפיץ. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. נשבענו! נשבענו לקדוש ברוך הוא. רבותיי, איך אני יוצא מהבושה הנוראה הזאת? אין משהו יותר מבייש מלעמוד לפני מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא לאחר 120 שנה? ולצד כזה אפס, בואי נה, נשבעת, וואה, עכשיו אני רק זוכר את זה. מה עם זה? הייתי עסוק. רבותיי, מערכת בקרה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אתה רוצה להצליח? רבותיי, אנחנו רוצים להצליח? דעו לכם, הרב חידה, מי לא כתב על זה? מי, הרב חידה כותב על עצמו, יום שלא למדתי מוסר, הרגשתי קרירות ביראת שמיים. אדם שלא ילמד מוסר, יעשה סלטות באוויר, ילמד חושן משפט, ילמד מה שאתה רוצה תלמד. תראו משנה ברורה, הלכות סרט אמת שבעה מה הוא כותב, שכל אדם בימים הללו צריך למעט מלימודו ולעסוק בתיקון נפשו, ללמוד ספרי מוסר ויראה. זה צריך כל השנה, אבל בימים הללו בפרט, רבותיי, אלול, המלך בשדה, אני לדודי ודודי לי, בעולם ממתין לנו, כל דודי דופק, פתחי לי. איך מגיעים לזה? תגידו לי. כן, כולם, אני לדודי ודודי לי. הלב הזה, יש לנו בעיה איתו. הוא אטום. אורלת הלב, אטום. איך פותחים אותו? איך יוצרים נגישות בין מוח ללב? יש איזו סתימה באמצע. יש אורלת הלב, זה אטום. אם האדם לא מזעזע את עצמו, אתם יודעים, יש שיר. אני זוכר שעוד הייתי קטן, יש שיר שאומרים שהספינה שעתה, והמלאך נרדם. אם המלאך לא יורר את עצמו, איך תגיע הדוגית לחוף? הלו, שיונה נרדם בספינה, בא אליו רב החובל ואומר לו, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת לנו האלוהים, ולא נובד. רבותיי, הספינה שאתה, החיים זזים. כל יום זה עוד גל, ועוד התקדמות לכיוון אחד. אתם יודעים לאן? יש גולה, ויתב לי שגולה. החיים עוברים. מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים כדי שלא נבוש ולא ניקלם ולא ניקשל לעולם ועד? שם זה לעולם ועד. פה אכלת איזה פדיחה, היום יומיים ישכחו. שם זה לעולם ועד. איך אנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו נגיע לשלמות? שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אני תמיד אומר לכם את זה כל שנה. שימו לב שהתורה פתאום משנה את הסגנון שלה, מראש חודש אלול התורה משנה סגנון. פלא. כל התורה כולה תמצאו שהתורה לא מדברת כך. שימו לב, מראש חודש אלול, בשבוע שעבר בירחנו אלול, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. מה זה ראה? תגיד ראו. אתה מדבר לרבים? ראה אנוכי נותן לפניכם, ראה נותן לפניך. ראו אנוכי נותן לפניכם. פרשת שבוע הזאת, שופטים שוטרים תיתן לך, תתנו לכם. פרשת שבוע הבא, כי תצא, כי תצאו. פרשת אחרת, כי תבוא, כי תבואו.
ובסוף, אתם ניצבים היום כולכם, ראש השנה. מה זה? אומר לך, קשור חוץ מה אח שלי. שמע בני, שמע בני מוסר אביך, תקשיב לי טוב. מפרשת ראה, תתחיל לראות את עצמך, תתחיל להתבונן. אתה רוצה להצליח? ראה, תתבונן. שופטים ושוטרים תיתן לך. אתה רוצה להצליח? צדיקים יצר הטוב שופטן. רשעים יצר הרע שופטן. או, היום רציתי להגיד משהו ושכחתי, עכשיו אני נזכר. אחד האברכים נפלאים ביקולה שלנו, קוראים לרבי משה מאבי, הוא אמר לי דבר יפה ואהבתי את זה, אני אגיד לכם. צדיק, תראו איזה יופי. אומר בשם אחד מגדולי האדמו"רים, הוא אומר, אנחנו אומרים, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. חז"ל אומרים, צדיקים, יצר טוב שופטן. רשעים, יצר הרע שופטן. הגמרא אומרת, שהייתה מחלוקת גדולה בין בית הלל לבית שמאי במשך כמה שנים. האם נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו לאדם שלא נברא? מה יותר טוב, ליברות או לא ליברות? שנים נחלקו ובסוף הגיעו למסקנה. נוח לו לאדם שלא נברא. היה טוב יותר לא ליברות. ומי שנברא, יפשפש במעשיו. ואמרי לה, ימשמש במעשיו. יש אומרים ימשמש במעשיו, שאומרים יפשפש במעשיו. מה זה יפשפש? מה זה ימשמש? הסבירו חז"ל, יפשפש במעשיו, פשפוש זה במעשים הרעים. לחטט ולראות מה לא טוב, ולעשות לברור, לא זרוק החוצה. להוציא ממני את הדברים הרעים. ולמשמש במעשיו, זה משמוש, זה במעשים הטובים. אדם הולך לקנות בגד, אומר הרמח"ל, איך הוא בודק אותו? הבגד הוא טוב, ודאי, אבל אני רוצה לדעת כמה הוא טוב. זה בגד, בגד זה דבר טוב. השאלה עד כמה הוא טוב, מה עושים? כל בן אדם נורמלי שרוצה לבדוק בגד, מה הוא עושה? רוצה לבדוק את הבד, אולי זה פוליאסטר. ישים אותו, וסכן, יזיע, ימות. מה עושה עושה ככה? זה לא בד זה. או, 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 זה בד. זאת אומרת שמשמוש זה משהו טוב לראות עד כמה הוא טוב. אז הפשפוש זה במעשים הרעים, לפשפש ולעקור ולהוציא אותם ולזרוק אותם החוצה. והמשמוש זה במעשים הטובים. לראות המעשה שלי טוב, נכון, אני מניח תפילין. אבל איך אני מניח תפילין? ביראה, באימה, ברדת וזיע. מרן כותב שקוראים קריאת שמע, צריך לקרוא קריאת שמע. מרן בסימן סמך א', שקורא קריאת שמע צריך לקרוא באימה, רטט וזיע. אני אמרתי, סמך א', זה ראשי תיבות סתרה אחרה. אתה רוצה לגרש את הסתרה אחרה? קריאת שמע. אימה, רטט וזיע. אתם יודעים, אתה מקבל על מלכות שמיים. אני מקבל עלי עול מלכות שמיים, מלכותו יתברך, את העול של המלך. איך צריך להגיד את זה? אז אני קורא קריאת שמע, אבל איך? גלגול של קרפיון. מה, אתה באמת, כאילו, באמת, יש כאן קבלה של משהו, ואהבת את השם אלוקיך? יש כאן אומרים, ואהבת. פעם אהבתי, היום כבר לא. ואהבת! ציווי! להרגיש שאני אוהב את השם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. איך אמרתי קריאת שמע? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. המלכתי אותו בארבע רוחות השמיים, בארץ, בשבעה רקיעים ובארץ. המלכתי אותו. היום אומר רבי ישראל מסלנט, יש אנשים עושים, כן, הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא בשבעה רקיעים, בארץ, בארבע רוחות השמיים. על כולם הוא ממליך אותו, חוץ מהוא, אבל הוא שוכח את עצמו להמליך אותו עליו. אל תשכח שימלוך גם עליך, ותמלוך אתה השם לבדיך, גם פה. זה התפילה ביום ראשון של השנה, עיקר התפילה מה היא? מלכויות, זיכרונות, שופרות, מלכויות! ותמלוך אתה הוא השם לבדיך. איי, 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 רבותיי, תראו מה שזה. למשמש במעשים הטובים, בסדר. אתה מניח תפילין, איך אתה מניח אותם? שכי שמים תפילין על האוזן. יש כאלה תפילין שלהם גדולות, יושבים להם על המצח. יש כאלה שמים תפילין של יד בכלל, או למטה פה, או למעלה פה על הכתף, או שיש כאלה, אמרו להם לעטות כנגד הלב, אתה בא, אתה רואה את התפילין שלו פה מאחורה. אתם מכירים אותם? תפילין שלהם פה. יום אחד הייתי בקבר של בבא סאלי, עליו השלום. אני מדבר לפני 15-18 שנה. שכן שלי עשה בר מצווה לבן שלו, שהגיע אותי שאני אבוא איתו. הלכתי, נסענו שם בבוקר, הזדעזעתי. רבותיי, אני רואה בן אדם עם תפילין. אבל איך הוא הניח אותם? עם הפלסטיקים. הפלסטיקים פה. אני מסתכל, הלו, מה אתה עושה? אני, מה לא טוב? תגיד לי, זה עם הפלסטיק. הוא אומר לי, נו, זה טוב, לא? אמרתי לו, בוא. הורדתי, הסברתי לו. בוא, תניח כמו בן אדם. לא יודע כלום, מסכן. איך אנחנו עושים את מעשה המצווה? אתם יודעים, רבותיי, יש משהו מבהיל.
הלכות סוכה, מתקרבים לסוכות. איך יכול להיות, שמו שאלה יפה, איך יכול להיות אדם בנה, בדם שלו, את הסוכה הכי מהודרת עלי אדמות, עם כל החומרות של החזוני, של הגאון מוילנה, מי שאתה רוצה. אין טענה ואמורה ואיזה מישהו שאמר איזה חומרה הוא לא עשה שם. מה אתם אומרים, סוכה טובה? לעיניים, אין יותר טובה מזאת. ובסופו של דבר הוא יוצא ידי חובה בסוכה הזאת רק בדיעבד. איך יכול לדבר כזה? לא יכול להיות, יכול להיות. אתם יודעים איך? הוא עשה הכל טוב. הסוכה מצוינת, אבל הבן אדם דפוק. אתם יודעים למה הוא דפוק? הוא נכנס לסוכה, והוא לא כיוון שאני יושב בסוכה, זכר לענני כבוד שהקיפה מהקדוש ברוך הוא אומר המשנה ברורה, יצא בדיעבד. אבל אחלה סוכה, כן, אבל בן אדם לא טוב. אחלה אוטו, אבל זה שנוהג נכנס ישר בקיר. אוטו מצוין, הנהג דפוק. אתם מבינים מה, מה הולך לנו בראש? תסתכלו משהו זה. איך אתה עושה את מעשה המצווה? אני עושה המצווה, אבל איך היא נראית? חשבת מהבורא, חשבת מהמצווה, אתה נמצא בפנים, או שהמעשים שלך הם סתם כלאחר יד, כאשר יעלה המזלג. כי מה נושא מסעוי, יאללה בוא נגמור עם זה. זה נקרא משמוש. בואו נבדוק את המצוות הטובות שלנו. נתת פרוטה, תראו את חז"ל. חז"ל אומרים, ודע, שלמה המלך אומר, ודע, כי על הכל יביאך האלוהים במשפט, על כל נעלם עם טוב ועם רע. לא הבנתי. נחזור. ודע, תדע לך טוב, כי על הכל יביאך האלוהים במשפט, עם טוב ועם רע. זאת אומרת, גם על הטוב תקבל משפט, וגם על הרע. ריבונו של עולם, על הטוב אתה שופט אותי? שולחים לך מכתב, אתה עומד להישפט על זה שעברת בירוק. מה אתה רוצה ממני? שאני אעבור באיזה צבע? תחליט איזה צבע אני אעבור. מה? אמרו ירוק. אתה נשפט על זה שעצרת בעצור. אז מה אתה רוצה ממני? עצרתי בעצור, הכל טוב. על מה אתה שופט אותי? אומרים חז"ל, מה זה על כל, מה זה ודע כי על הכל יביאך אלוהים משפט על כל נעלם עם טוב ועם רע? מה זה עם טוב? על הטוב שופטים אותי? תקשיבו טוב, אחים יקרים. אומרת הגמרא, השם שופט את האדם על הטוב. נכון, עשית טוב. אבל איך הטוב הזה היה נראה? נתת פרוטה לעני בפרסיה, וידעת שהוא מתבייש בה, מוטב שלא נתת לו ולא ביישת אותו, אתה נהנש על זה. שמעתם מה שזה? עשית מעשה טוב, אבל איך המעשה טוב הזה היה נראה? איך ניגשת לאותו דם? איך עשית את זה? וואו, איזה, רבותיי, תראו כמה אנחנו צריכים להיות עם אצבע על הדופק, אתה עושה מעשה, אבל מה, איך זה עובד? פחד אימים. איי, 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 רבותיי, אז עכשיו אנחנו יכולים להבין היטב, פשפוש, זה לפשפש במעשים הרעים, ודאי מעשה רע נסגרוק אותו, ומשמוש, יש מעשים טובים, אבל בוא נעשה אותם כמו שצריך. ואם המעשה לא נעשה כמו שצריך, ממחר אני אעשה אותו כמו שצריך. ממחר אני אעשה אותו כמו שצריך. אתה עושה כיבוד הורים? איך אתה מקבל את ההורים שלך? הגמרא אומרת, גם על זה תראו דוגמה. הגמרא אומרת, מסכת קידושין. אני עכשיו מדברת על עניין של כיבוד אביהם. אומרת הגמרא, יש מאכיל לאביו פיסיוני. פיסיוני זה העוף הכי משובח בעולם. עולה מנת עוף כזאת, $100. מלא כסף. יש מאכיל אביו פיסיוני, ויורש גיהנום. הוא כל יום בא, מביא לאבא שלו, אבא פיסיוני. כל יום $100. אתם יודעים מה? 3 פעמים ביום פיסיוני. גיהנום. ויש מטחינו ברחיים, לוקח את אבא שלו לעבוד עבודת רחיים. אתם יודעים מה זה רחיים? אנחנו, יש לנו מושג, לוחצים כפתור, רחיים. זה אבן רחיים. מה שסוסים וגמלים עושים, אתה בתור בן אדם. לוקח את האבן ומסתובב איתה. דוחף אותה והאבן הזאת טוחנת את החיטים. אנחנו בתור ילדים, יש מצות, רשי. רשי זה רחיים של יד. يعني, יש כאלה מחמירים. לא מספיק שהמצות עבודת יד, גם הקמח נטחן בעבודת יד ולא במכונה. זה חומרה, זה בבני ברק אחד קראו לו בורר. אתה זוכר את הרב בורר? עד היום, היינו הולכים שם בתור ילדים ומשלמים לנו כסף, והיינו טוחנים ברחיים ככה, עם הידיים. כל אחד היינו שרים ככה, היינו עומדים, תראה כולם מזיעים כמו סוסים. איזה קושי זה היה, אני לא אשכח את זה, הייתי שובר את העצמות שלי בשביל 10 שקל. 10 שקל בסוף מראים לך שטחנת כוס כזאת. כזה כמות. יש מטחינו ברחיים ונוחל חיה העולם הבא.
הוא נותן לאבא שלו לטחון ברחיים, שובר לאבא שלו את העצמות, הוא ילך לעולם הבא. איך? איך ריבונו של העולם? מה ההיגיון? זה מאכיל פיסיוני, והולך לגיהנום. בואי נו, תגיד לי, זה אמיתי? וזה מתחין ברחיים והולך לעולם הבא? אומר רשי, איך זה עובד? מאכיל לאביו פיסיוני, הוא בא לאבא שלו ואומר לו, אלא, אלא, קח, תאכל, יזקן, תאכל ותשתוק. אל תעשה רעש, תאכל ותשתוק. יורש גיהנום. הוא נתן, אבל באיזה פרצוף? יאללה, קח, שתוק, שתוק, תאכל, תחנק, רק תשתוק. הכל טוב. ויש מתחינו ברחיים, אומר רשי, כגון שהטילו על האב עבודה קשה בבית המלך. ואמר הבן לאביו, אבא, אני אלך ואעשה את העבודה שלך בבית המלך הקשה, ואתה תטחן ברחיים במקומי, כדי שלא יהיה לך קשה. זאת אומרת, הרחיים זה עדיין קל. אבא שלו תוכן ברחיים ומנחילו עולם הבא. אתם שמתם לב, רבותיי, זה עשה מעשה לכאורה, אצילי, הביא פיסיוני, הדפנו וצ'ו על הפיסיוני שלו. תסתכל איך זה נראה. מסכן האבא הזה יכול לאכול, הוא נחנק. תאכל, תאכל, תאכל. רק תסתום את הפה שלך, תאכל. והשני, אבא, אני מפחד שאתה תעבוד בבית המלך, הם יארגו אותך. אני חייב פה את העבודה הזאת ברחיים, תעבוד במקומי. כאן עדן. שמתם לב. אתם שמים לב, מעשה טוב. אבל איך הוא נראה? איי, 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 תקשיבו טוב, אחים יקרים, תקשיבו טוב. תקשיבו, רבותיי, בואו נחדיר משהו למוח שלנו. צדיקים, אומר אותו אדמור, יצר הטוב שופטן, רשעים יצר הרע שופטן. רשעים יצר הרע שופטן, אומר רשע, יש לו דיון עם היצר הרע. אומר, אבל הצדיק, יצר הטוב שופטם, הם שופטים את היצר הטוב שלהם. והם אומרים, ליצר הטוב, נכון, זה טוב, אבל זה לא מספיק טוב. אני צריך לעשות את המצווה עוד יותר טוב. אתם שמעתם מה שזה? רבותיי, אם אני מדבר היום על משפט, על חודש אלול, תדעו לכם שיש כלל. תראו, אנחנו נמצאים היום במצב ביש. המדינה שלנו נמצאת היום במצב הכי גרוע שהייתה אי פעם עלי אדמות. אני לא חושב שהיה פעם מצב יותר גרוע מהמצב שאנחנו נמצאים היום. ראש הממשלה עוד לא התחיל לעבוד, הלך ל... הוא הלך לנופש. הוא עבד קשה, מסכן. הוא הלך לנופש. ראש ממשלה, אלק, זה צריך למכור ביצים בשוק בצלאל. זה ראש ממשלה, זה גרביים שלי, איזה ראש ממשלה? הוא יודע משהו מהחיים שלו? הוא יודע לדבר, הוא יודע משהו, איזה כלום מהחיים שלו? הממשלה הזאת זה בדיחה, בדיחה, רבותיי, בדיחה. עבדים השלובן הוא פורקן מידם. מזעזע. נגד התורה, נגד העם, כל החוקים שלהם, ערבים, עכשיו כרגע ישמיעו לי, אומרים לי, ישמיעו את מי זה היה, מחמוד אבס? זהו היה. אחמד טיבי, אתה יודע מה הוא אומר להם בכנסת? וואלה, אני אשאל אותך שאלה. אם אני עכשיו, וואלה, זה שר ערבי, זה עוד זה, זה עוד זה, אנחנו פה חזקים. אם אני עכשיו אומר מדינה פלסטינית, מה אתה אומר? יהיה לי רוב בהצבעה או לא? אתם שומעים איך הם מדברים שם, החבר'ה, הממשלה שלהם? אתם לא מבינים באיזה מצב אנחנו נמצאים, רבותיי, אנשים עוד לא מאקלים, אנחנו נמצאים מצב קטסטרופלי. הקורונה חזרה ובענק, מדברים כבר 6-7 אלף חולים ביום. מטורף! עוד פעם סגר, מה יהיה? מה יהיה פה? אנחנו פשוט לא מתעוררים, יושנים בעמידה. מה אתם חושבים עוד היום? מתי כל זה התחיל? מה היה המצב הכי גורלי של עם ישראל, אני שואל? הבחירות? לא. שמישהו נהיה חולה צריך להתפלל עליו? גם לא. מישהו הולך למות? גם לא. מישהו איבד את הפרנסה? לא. אתם יודעים מה המצב הכי גורלי? מתי כל זה נכתב? שנה שעברה, בראש השנה. השם יאיר לנו פנים. החזיר לנו את המצב, הורדנו מסכות, הרגשנו על הסוס. אבל אנשים סמכו על חיסונים. החיסונים הצילו אותנו. אנחנו חיסונים, אני אראה לכם עם החיסון, אני מחזיר את כולכם חזרה. אתם בלבלים את המוח, החיסון יציל אותך. ראו אתה כי אני הוא ואין אלוהים עמדי. דרך אגב, זה הפסוק שלי. שתיזהרו. ראו אתה כי אני הוא ואין אלוהים עמדי. אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפה ואין מידי מציל. אף אחד לא יכול לברוח מדינו של השם. תביא חיסונים, פייזר, פרייר, מדרובר. שתי חיסונים, לא תעשה המנה שלישית, זה נשמע כאילו אוכלים פלאפל. אתה רוצה עוד מנה, חצי מנה, מה אתה רוצה? שיגעו לנו את המוח. בית משוגעים נהיה פה. מה כל הבלבולי מוח? תגידו לי, רבותיי, מי שיכול לעזור לנו חוץ ממנו, זה קשקושים. רבותיי, אם השם לא ישמור, עיר שב, שקד, שומר. אם השם לא ירפא, שב, ריפא, רופא. לך הביתה, כולכם שיכו הביתה. בלבלים את השכל. רבותיי, צריך להרים עיניים למקום הטבעי שלנו, למעלה. יש מישהו אחד שקובע מה יהיה פה, ומתי זה נקבע בראש השנה? אם שנה שעברה מתפללים טוב, היה עכשיו הרבה יותר טוב.
אז מה הימים הכי גורליים? עכשיו, רוצים שנה הבאה, רבותיי, להפיל את הממשלה המטורפת הזאת? להתפלל. רוצים לקרוע את הקורונה? להתפלל. להחזיר את מלכות השם, ותמלוך השם לבדיך. קורונה זה כתר, תחזיר את הכתר לבעל הבית. תתחילו להאמין באבא שבשמיים, תצאו לשים כתרים על בני אדם. הוא עשה והוא עשה, אני עשיתי, אני אשא, אני אסבול ועמלית. יש אחד שעושה, עשה ויעשה, לכל המעשים כולם כמו שכותב הרמב"ן. מה בלבולי מוח? משפט צריך להיות משפט צדק, ושפטו את העם משפט צדק. אנחנו רבותיי חז"ל אומרים, תדעו לכם, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. בואו לא נחכה לדינו של הקדוש ברוך הוא בראש השנה. בואו אנחנו נעשה דין לעצמנו. שופטים ושוטרים תיתן לך? אתה יודע מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה וירשת את הארץ. כשאתה תעשה משפט צדק, אז וירשת את הארץ. אז כל הארץ תהיה שלך. והארץ זה גם העולם הבא, לעולם ירשו הארץ. הכל אתה תצליח. אתה יודע איפה הבעיה מתחילה? כשאתה מתחיל להאמין בעצמך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזה קראנו פרשת עקב. פתים טובים תבנה וישבת. צונחה וקרחה ירביון וכסף וזהב ירבה לך. מה אתה תגיד? כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. שמר לך פן תשכח את אדון האלוהיך. אוי ואבוי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם יש משפט למטה, אין משפט למעלה. רבותיי, אם אדם מעורר את עצמו, אין מה להתעסק איתו. מישהו אמר לך, תבוא תעיר אותי בבוקר. חייב בחמש בבוקר לצאת מהבית. יש אנשים ישנים בלילה, השינה שלהם מאוד קלה. עברת בחדר על קצת האצבעות, אבל הכתף שלך השתפשפה בקיר ושמעו, ארוכה. מה יש לך, אתה מבול? איך שמעת את זה? יש אחד רעש יותר גדול. ויש אחר, בר מינן. בר מינן, בביתים חופשי. אתה רוצה להעיר אותו? אתה מכירים את אלה שאתה מזים אותם, אתה מרגיש גוש בשר זז? זה רק זז, שום כלום, אין קול ואין עולה ואין קשה ואין מי לדבר. הלו, ריבונו של עולם, תחיית המתים, תעיר אותו. תעיר אותו, הוא מת. בוא נבדוק אם הוא נושם. אתה שומע, איזה ריאות, בן פורת יוסף, זה יכול לתקוע בשופר באמצע השינה הזה. איזה יושב, זה כמו מת. הלו, פתאום אתה שומע, אתה בטוח שאתה נמצא באיזה רפת. קום, נעל אבו, קום, מה אתה, שעה אני מהיר אותך. אז אחד אומר לך, תשמע, אני יושן חזק, תרביץ לי. אתה בא בבוקר, אני מרשה לך, תרביץ לי. אתה בא, אתה כבר כואב לך ידיים. אתה אומר, בואי, אני לא יכול להיות, בונו של עולם. נביא איזה מבוט. גם עם המבוט אתה מרגיש עוד מעט נשבר לך היד, אין לך כבר כוח. פתאום אתה שומע, הוא התעורר. וזה הולך תהליך, הוא מסתובב ימינה. ואחר כך הוא שוחזר שמאלה. ואז הוא מתיישב. ואחר כך הוא שוכב לצד. והוא שוכב ככה להתאוורר ולהירגע. רק המרגוע שלו זה 40 דקות. ועד שמציב את רגליו על הארץ, רחם השם, רוקע הארץ על המים. עד שיקום, ועד שיעלה, ועד שיבוא, יהיה לילה. אני שואל אתכם שאלה, אחרי שהוא עמד ושטף פנים והכל בסדר, אתה בא אליו, קום, קום. מה אתה, טמבה, זהו, נהר, מה אתה מרביץ לי? יש סיבה עדיין להתעסק איתו? בן אדם עליך נרדם. אם האדם נרדם, שם צריך להעיר אותו. ואני שואל אתכם שאלה, רבותיי, אם האדם התעורר ועשה דין לעצמו, יש לקדוש ברוך הוא לבוא לקפקף אותו, להתעסק איתו? הוא קם. אבא שרואה שהבנים שלו קמו ואחד לא קם, הוא הולך להתעסק עם זה שיושן. זה שקם, קם, הוא מוכן, הוא יוצא, חלה. אם יש דין למטה, אין דין למעלה. רבותיי, תזכרו את המילים הללו. אם יש דין למטה, אין דין למעלה, אין מה להתעסק איתך. אין מה להתעסק איתך, אין מה להתעסק איתך, אתה בסדר. אדם לפני שהולך לישון, אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא ברא בעולמו מערכת מאוד מיוחדת. הוא נתן לאדם יום, והוא נתן ליום לילה. מה זה לילה? סוף יום, חשבון נפש, בוא הנה, איך עבר עליי היום?
יש יום, יש לילה, יש סוף שבוע, שבת. שבת, זמן תשובה. מזמור שיר ליום השבת, אמר אדם הראשון ששמע שיש תשובה בעולם. שבת זה סיכום שבועי. יש שבת, יש ראש חודש. ראשי חודשים לעם אחד נתת זמן, כפרה לכל תולדותם. בוא תעשה חשבון נפש על חודש שלם בן אדם. ראש חודש, ראש השנה. או-או. כאן כבר יש תחנה לעשות חשבון על שנה שלמה. או-או-או-או. אתם יודעים מה קורה בחנויות שיש להם שם ספירת בלי? איזה עבודה. רבותיי, לנו יש ספירת בלי על שנה שלמה. על איזה מהם אבקש? על הנסתרות או על הנגלות? על הישנות או על החדשות? אני כבר לא יודע מה יש בבלי, בוא נושא משקלים חלודה. יש שם אובש, יש שם. מה לעשות? מה לעשות? ויש עוד יום, רבותיי, שזה היום הכי מפחיד, ואנשים שרים שם שירים. היום יום הולדת, היום יום. איפה ההוגה? העוגה בתוך המוע שלו. בא בן אדם בן 70. היום יום הולדת לסבא מתושלח. יופי. חזק וברוך. מה סבא? שמים לו 70 נרות. תבקש משאלה. הוא מחבא נרות המחרבת הזה. הוא כבר חיבה 70 שנה מהחיים שלו, הטמבל הזה. הוא לא יודע מילה בתורה, הוא לא מתפלל, הוא לא מברך. מה אתה מכבה נרות? רבותיי, אתם יודעים שזה מנהג גויים. בשולחן ערוך הלכות שמירת הנפש, כתוב שאסור לכבות בכלל נר עם הפה, כי זה סכנת נפשות. והוא בא מכבה נר? תגיד, אתם השתגעתם 70 נרות, 30 נרות, 20 נרות, זה נראה לכם נורמלי? מה אתה נותן לו לכבות נרות? הוא חיבה את החיים שלו, הוא חיבה. יום הולדת, רבותיי, זה יום שהאדם היה צריך לשבת על הרצפה, לעשות חשבון נפש ולפקוט. איך? עברו לי 70 שנה. 70 שנה עברו על מדרוב. 70 שנה. מה עשיתי איתם? תנסו להסתכל, רבותיי, רק רגע. בן אדם בן 40, 50, 60. תעצור שנייה, רבנו הארי, מה הספיק עד גיל 37-8? עכשיו, באב היה, פרי באב היה יום הפטירה של הענק הזה. מישהו יכול להכיל בשכל שלו, רבותיי, מה שהוא עשה כשהוא ישן? 1,000 שנה תלמד, לא תעשה משהו ישן שגילו לו סודות. לא תעשה. מה זה 38? אתה רואה מישהו חכם היום ב-38? אומרים, זה צעיר. איזה צעיר? בנו הארי נפטר כבר. אתה יודע מה הוא עשה? מה היה הרמח"ל? באיזה גיל נפטר? 36. רבנו משה חיים נוצאתו, מפחיד. גדולי עולם, רבותיי. מה הם הספיקו? אתה יודע מה? רבותיי, אני לא אומר ללמוד את מה שהם ידעו, רק לקרוא את מה שהם ידעו, ייקח לנו 500 שנה. איזה סייעתא דשמיא? איזה סייעתא דשמיא, רבותיי? זה לא אנושי. זה משהו שהוא סייעתא דשמיא, שבשכל לא, זה לא מתקבל שבזמן כזה כזה אפשר לעשות את זה. חשבון נפש. זה אנשים שחשבו כל הזמן. אתם יודעים מה כותב הגאון מווילנה? תשמעו מילים. יש לו ספר, יש לו הרבה ספרים לגאון, ואחד הספרים שהוא כתב זה, יש לו ספר שנקרא, ברח לי השם שלו, נו, ברח לי השם של הספר הזה. אז הוא כותב שם, תכף אני זוכר בשם של הספר, אז הוא כותב שם, אתם יודעים, אנשים שאתה מזכיר להם, יש כאלה ששומעים מתים, הם מתים. לא יכולים לשמוע על מתים. דבר על הקורקל, דבר על מתים. אם אתה חושב שאם לא תדבר על זה, זה לא יגיע. המלאך ייקח אותך גם לי שתדע. מה זה, הוא מודיע למישהו? מישהו יש לו איזה תעודת ביטוח? אנשים מפחדים לזכור את יום המוות. מה אתה מפחד לזכור את יום המוות? זה המציאות. כמו שאחרי יום יהיה לילה ואתה הולך לישון, יש יום אחד שהולכים לישון. שינה קצת יותר ארוכה. מקיים על אותו לישנה עפה, הולכים לישון. מחזירים פיקדון, כל לילה מחזירים אותו רק בקטנה, שם מחזירים את זה בגדולה. רבותיי, אומר הגאון מווילנה, בספרו אבן שלמה, אוקיי, אבן שלמה, הוא כותב ככה, מי שלא זוכר כל יום את יום מותו, למה לא חיים? מה? בואי נע, אני אגיד לך הפוך, אדם ברחוב אגיד לך הפוך, מי שזוכר כל יום את יום מותו, למה לא חיים? איזה בעס אתה, אין לך טעם בחיים, רק תזוכר את המוות. ויום המוות מיום היוולדו, תזכור את יום המוות מיום שאתה נולד, תזכור את המוות. כי כל יום, אנשים אומרים, בן כמה אתה בן 70? אתה לא בן 70. 70 כבר אין לך. היו. מה נשאר לך? אף אחד לא יודע.
מה זה אני בן 70? 70 שנה היו. מה הלאה? שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, ייתן עוד ימים לחיות. ויום המוות מיום היוולדו. אם אדם יזכור כל יום את יום מותו, אז יהיה לו ערך לחיים שלו. למה? הוא יודע שהזמן קצוב, אז הוא ינצל אותו. אבל מי שחושב שהזמן שלו הוא בלתי מוגבל, וכולם ימותו חוץ ממנו, הוא המציל. הוא נשאר פה להשגיח. אז הזוהר הקדוש אומר, אזיל איניש בעלמא, הולך אדם בעולם, וחשיב דדילהו, הוא חושב שהעולם שלו, והוא יטיב בי לדרי דרים. הוא אומר, הוא יישאר פה דורי דורות, כולם ימותו, אבל אני נשאר. וזו הרגשה אמיתית של כל אחד מאיתנו. וזו הרגשה אמיתית. אתם יודעים למה היא אמיתית? כי באמת אתה אף פעם לא מת. אתה לא תהפך לכלום. אתה פשוט עוזב את הגוף, אתה עולה למעלה. אתם יודעים, פעם האלה באקווריום, אני כבר שנים, מאז שאני ילד, יש לי אקווריום. מה לעשות? זה החולשה שלי. זה העולם הדממה, שם אין נשון הרע, אני מבסוט מהם. הם יושבים בשקט, אחי. מה זה? חיילים, בחורים טובים. יום אחד הגיע אליי מישהו הביתה. כן, אדוני. שלום! שלום, שלום, מה אתה צועק? אני ממשרד, איך קוראים להם אלה? של הטלוויזיה, רשות השידור. רשות השידור, אני באתי על האגרה של הטלוויזיה. תראה, וואו, תפשת אותי. יש לכם טלוויזיה? אני אומר לו, בטח. אתם משלמים אגרה? אני אומר לו, לא. אתה יודע שזה פלילי. מה אני אעשה? אתה יכול לראות את הטלוויזיה? אמרתי לו, כן, בוא. קחתי אותו לסלון, הראיתי אותה כבר יום, אמרתי לו, להסתכל. הוא אומר לי, אתה מסתלבט? אמרתי לו, אתה מסתלבט. תגיד לי, אתה רואה את זה? זה נראה לך טלוויזיה? מה אני בטלוויזיה? מחר הבת שכמוך, מה אתה? אפשר לבדוק בחדרים? אמרתי לו, תבדוק, שתמצא, תקרא לי, נראה סרט ביחד. המשוגע עשה סיבוב בבית לחפש. טוב שלא הבאתי לו נר גם. מה בול עצמך? אמרתי לו, תגיד לי, אתה בסדר? מה רשות השידור? רשעות השידור, פה אין דברים כאלה. סליחה. סליחה. יש לי אקווריום. פעם באקווריום הביאו לי לובסטר כזה קטן. הוא גדל, נהיה ככה. היה ביום אחד, הראיתי אותו ככה, תופס דג, לגוזר ים סוף לגזרים. הביא לו גזירה. תורף. אז מה אני רוצה לספר לכם? יום אחד אני בא, אני אומר, הלובסטר מת. רבותיי, אתם לא מאמינים שזה יכול להיות. צבע כחול ואדום, הנה, הילדים שלי פה הם זוכרים. כחול, אדום, יפה יפה. הוא מת, אתה רואה, הוא מת, לא זז. הוא מת, מת, יאללה. שרת השם, שבת, נעשה לו השכבה, ירחם השם, מה נעשה? לובסטר טוב סך הכל זה. פתאום אני מסתכל בצד השני, נראה אותו הולך. אז מי זה? רגע, אם הוא נולד, הוא כזה גדול. רבותיי, הוא משיל את האור ואתם לא מאמינים. לא ראית, אני לא יודע, מי שלא ראה את זה לא יאמין. קחתי את כל הדברים של לראות, אתם לא מאמינים. רבותיי, לובסטר שלם פה, השיל את האור עם צוותות, עם ראש, עם גוף, עם צבע, אותו דבר עומד פה. אז מה, הוא מת? האור נשאר פה, הלובסטר פה. הלו, הגופה בקבר, הוא עלה למעלה. הוא לא מת. הבן אדם לא מת, תבינו את זה. וההרגשה הזאת היא אמיתית, זה נכון. אבל היא שקר, היא משקרת קצת. כי היא לא נותנת לך להבין שאתה יום אחד כן צריך לעזוב פה. הבן אדם נפטר. ומה זה נפטר? הוא התפטר. כשאדם התפטר מהעבודה, הוא לא איננו. הוא התפטר מפה, עבר למקום אחר. עולים למעלה, למשפטתך עמדו היום כי הכל עבדיך. מי לא נשפט כהיום הזה. רבותיי, בראש השנה יכתבון וביום הכיפורים, יום צום הכיפורים יחתמון. זה הרגעים הכי גורליים בחיים שלנו. זה אלו הרגעים הכי גורליים בחיים שלנו. אחים יקרים, תכניסו טוב לראש מה שאני אומר לכם. מי ששנה שעברה הצליח בעסקים והשנה לא, ראש השנה שלו שנה שעברה היה דפוק. מי ששנה שעברה היה בריא והשנה לא, ראש השנה האחרון שלו היה דפוק. מי ששנה שעברה היה חי והשנה הזאת היא כבר לא פה, ראש השנה היה דפוק. 45 האלה שנפטרו השנה במירון, זה כבר נכתב בראש השנה, ואם ידענו את זה היינו צורכים לשמיים. אבל לא היינו מספיק חכמים כדי להתפלל מספיק מקירות הלב כנראה. חבר'ה, בואו לא נעשה את הטעות של שנה שעברה. אבל אנחנו כבר רואים הרי מה קרה השנה שעברה. תוך שנה תראו איזה חורבן. רבותיי, הממשלה הזאת כל יום הם מספיקים לעשות חורבן, להחריב מה שעשרות שנים ייקח לתקן. הם עושים כל חלק שבקדושה, תדעו לכם. אלה הערב רב, הם רוצים לעקור תורה מישראל בכל מחיר. כל מה שקרוב לדת, קרוב לקדושה, הם ילחמו בזה חורמה. כל מה ששייך לטומאה, הם יאדירו את זה עד השמיים. ואתם רואים את זה בעיניים.
הם נתנו תקציב של מיליונים, אני לא זוכר את הסכום של המיליונים הזה, של מיליונים כדי לשלם ולעזור לאנשים שרוצים לעשות שינוי מין. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה התקציב. והם ביקשו לקרב את הניתוחים האלה יותר מכל ניתוח. זה הניתוח הכי הכי דחוף. זאת אומרת, אם מישהו הולך למות, קודם כל תעשה לו. שמעתם מה אמרתי לכם? זה החוקים שלהם. באו, אמרו, רגע, למה ליברמן ולפיד ובנט לא באים לבקר בבית חולים, לראות מה קורה עם חולי הקורונה, משהו, ביקור? יראו אותם, אמרו, וואו! בתום רואים אותם פונים למחלקה האיש שעושים שינויי מין. הם באו לזרז אותם. הבנתם מה כואב להם בתקופת הקורונה? אנשים הולכים למות. נו, נו, תהפוך אותו לאישה כבר, נו. איך הוא יברך שלא עשה לי אישה? צריך לעקור לו את הברכה הזאת, מהר מאוד. אתם מבינים איפה אנחנו חיים? אנשים עוד לא ערים. אני אומר לכם, זה ייקח לנו עוד תקופה. אני מקווה שבאמת הם ייפלו עוד לפני ראש השנה. אבל אנשים עוד לא מעכלים מה קורה פה. רבותיי, זה בית משוגעים אחד גדול. זה ממשלה שאין לה שום אג'נדה. האג'נדה שלה זה להרוס. זה נקרא הרס עצמי. פשוט לשבור ולחלות. יש דבר, בר מינן, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, שיש מחלה בגוף של האדם שהגוף תוקף את עצמו. אתם יודעים מה זה? הגוף, יש לו מערכת הגנה. מערכת חיסונית שהוא תוקף את מי? את מי שפולש, לגוף. יש מצב שהגוף מתחיל לתקוף את עצמו. זה מצב בלתי הפיך. שהגוף מתחיל לתקוף את עצמו, רבותיי, הוא תוקף, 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 עד בר מינן לקריסת מערכות ובן אדם מת. הגוף הורג את עצמו, הוא יורה בעצמו. זה מה שקורה במדינה שלנו עכשיו. הרס עצמי. מה נעשה? נתפלל. מה נעשה? נשנה כיוון. נפשפש ונמשמש. נפשפש במעשים, רבותיי, ונתקן, נתקן, נתקן. בואו נתחיל לשנות כבר. בואו נתחיל לשנות, לעקור את הרע. יעזוב רשע דרכו וישאב בין מחשבותיו, לא יהיה בגדר תובל ושרץ בידו. לשנות, להתחזק. תקרא כל יום לדוד השם אורי וישעי. תבקש מהקדוש ברוך הוא, השמיים פתוחים. תעזור לי לחזור אליך. תן לי כוח, ריבונו של עולם, אני רוצה אותך. אני רוצה אותך. כי כל לבבות דורש השם. תפילה אחת, אתם יודעים? היום ראיתי שמביא פסקי תשובות. ראיתי את הפסקי תשובות בבוקר, הליכות תפילה, סימן פיתת. ראיתי שהוא מביא על עניין של תפילה, שהאדם לפעמים אומר, כתוב תפילה בלא כוונה, כי גוף ולא נשמה, מה שווה שאני אתפלל? יש תשובה ענקית של הרשב"א על זה. אבל הוא כותב שם, הוא מביא בשם, בעל שם טוב. הוא אומר, תתפלל. גם אם אתה לא מצליח לכוון, טיפה פה, טיפה שם, תתפלל. למה? אומר השמיים, יש לך מלא תפילות, מלא תפילות. אומר, יום אחד, תבוא לך תפילה אחת שהיא באה מקירות הלב, שאתה הולך בדרך אפילו ומדבר עם השם, והתפילה הזאת שהיא באה מהלב מעלה את כל התפילות שהתפללת במשך שנים. אתם מבינים מה שזה? שום דבר לא הולך לריק. שום דבר, אין תפילה שהולכת ריקם, אין מצווה שהולכת ריקם, אין דבר כזה פרש, אין משהו שהוא סתם, אין סתם. הכל בסוף יגיע לתיקונו. עת לעשות לשם, אחים יקרים, עת לעשות לשם. אני אומר לכם, אם אנחנו נאמין בכוח שלנו, ויש לנו כוח אדיר, לכל אחד מאיתנו, כל וחומר שאנחנו כציבור, אנחנו יכולים, אם נחזור בתשובה, הזוהר הקדוש אומר, אם יחזרו בתשובה, אפילו בית כנסת אחד, בית כנסת אחד, בית כנסת אחד, יחזרו בתשובה אמיתית, מביאים את המשיח. זאת אומרת, אנחנו יושבים פה עכשיו, החלטנו החלטה ברורה, חרובים גאולה. תראו לעצמכם שעד עכשיו אפילו בית כנסת אחד לא הצליח לעשות את זה. כמה זה מבין? כמה אנחנו רדומים? זאת אומרת שמערכת המשפט שלנו, הפנימית של כל אחד מאיתנו, בקריסה. שופטים ושוטרים תיתן לך, אל תחפש את מי לשפוט שם. ואתה בן אדם, תשפוט, תשפוט. לך, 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 אח שלי. בואו נסתכל כל אחד בנימי נפשו עצמו, ונבדוק איפה אנחנו לא בסדר, מה אנחנו צריכים לתקן, איפה הפשפוש לזרוק החוצה מה לא טוב, ואיפה המשמוש, מה כן טוב, אבל זה לא מספיק טוב, נעשה אותו עוד יותר טוב. כל אחד ואחד מאיתנו, אחים יקרים, לא ישכח את הלב בבית, לקחת את הלב איתנו לתפילה, לקחת את הלב איתנו ללימוד התורה, לקחת את הלב איתנו למעשה החסד, מעשה חסד שנעשה בלי לב, כמו שדיברנו כרגע, מאכיל אביב פיסיון, אבל איזה פרצוף. לעשות חסד עם לב. אמרתי לכם פעם, רבי יונתן אייבש יצרה יהודי אחד. הוא אותו בא לסליחות. אדון, עשה לי חודשה, מבסוט. הגיע לוידוי, שם לא בגדנו, גזלנו. בא אליו רבי יונתן אייבש יצרה באוזן וצועק לו. הוא אומר לו באוזן, אל תדפוק, אין אף אחד בבית. אין שם אף אחד, מה אתה דופק?
הלב לא פה בכלל, שכחת אותו בבית. ההוא בא למתכנס, שכחת משקפיים. לא נורא, אז הוא נשמע מישהו אחר, הוא יעשה ככה, אני יודע, ימצא משהו עם התיאוריות גדולות. אבל מי שכחת הלב, מה יעשה? מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים. רבותיי, זה הלב. יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי. יעניגש העם בפי וסבטיו, כי ניגש העם הזה בפי וסבטיו, כי בדל ודיבור רחק ממני. אינני, בר מינה, לא רוצה להגיד מה הכללה שם. אין כללות, לנו יש רק ברכות. את הברכה אשר תשמעו, והכללה אשר אם לא תשמעו. את הברכה אשר תשמעו, והכללה, מה תחשוב שהברכה זה הכל זה פה? לא, והכללה, והקרן קיימת לכם לעולם הבא, זה והכללה. זה הכללות אצלנו, קרן קיימת לעולם הבא. אבל אנחנו צריכים לדעת, בידינו לתקן את כל העולם, אחים יקרים, אתם חושבים, אלה שיושבים פה עכשיו, לא יגיד, לא, מה אם הוא, אתה, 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 אני, אתה, אתם, תופסים עכשיו יוזמה, מחליטים להיות יותר טובים, אנחנו מביאים גאולה. יהי רצון, שנזכה כולנו להתחזק בתורה וביראת שמיים טהורה, לעבודת השם, אמיתית, מקרב הלב, נזכה באמת לעשות לעצמנו משפט. וכשיש משפט למעלה, לא יהיה משפט למעלה. בעולם יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, נזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת. בעזרת השם, לכל הישועות, אמן כן יהי רצון. שבוע הבא, בעזרת השם, רבותיי, בעשר וחצי יהיה פה הרב רפאל אוחיון. אנחנו מבין, כבר נתנו את הערב שיהיה פה כמה רבנים. עשר וחצי, הרב רפאל אוחיון מדבר מאוד מאוד יפה, נפלא. הרב בשעה 11, הרב יעקב סיני, מי לא מכיר. תלמיד חכם עצום ומדבר נפלא, אחר כך בעזרת השם רב העיר הרב ציון כהן, לאחר מכן בעזרת השם בשעה 11:45 ברבע ל-12 בעזרת השם בלי נדר אני אתחיל את השיעור, עד לסליחות, בעזרת השם אחרי זה סליחות ברוב העם, אני מבקש מכולם לעשות השתדלות, להגיע, לא להגיד זה מאוחר, יום חמישי, יום שישי, בדרך כלל כולם לא עובדים, בואו נגיע רבותיי, נתפלל, ביחד מכירות הלב נעשה סליחות כמו שצריך, נשמע דרשות, נשמע חיזוקים, נזכה בעזרת השם לכל הישועות, אמן כן יהי רצון.